אז מה קורה חברים? פה תומר בסרטון חדש. כן, אני עושה איזה ידיעה. אם עוד לא אמרתי, הולך להיות לי פינה בערוץ של ידיעות. נרשם לי ערוץ חדש, כפי שאתם רואים, יש לי 5. זה מרגש אותי, בואו נראה לכם. הנה זה הוא. זה ממש ממש מרגש אותי. בגלל שיש לו 0 רשומים, אבל זה באמת מרגש אותי. הנה נונסטופ, הנה אני שם, גברת אינסטגר ישראל, מישהו, הנה. אותו אני לא כל כך מכיר, אבל נראה לו ערוץ טוב, וכל מיני עוד ערוצים. כן, וממש תודה, הוא לא נראה לי מישהו כל כך טוב, ואם אתה צופה עכשיו, אני מצטער שאני אומר את זה, פשוט באמת אתה לא כל כך טוב, אבל פשוט תודה. תודה, אני חייב רשומים, אני ממש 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 מודה לך. ובאמת שזה הולך להיות סרטון קצרצר, ובאמת שתודה, לא ציפיתי שיהיה לי כל כך הרבה רשומים לערוץ כל כך גרוע כמוני. זה באמת די הרבה רשומים לערוץ מתחיל וגרוע כמוני, אז ממש ממש תודה, ויאללה ביי.